שלום חברים, איך מוכיחים מבחינה לוגית שיש מתכנן לעולם הזה או לעולמות בכלל? אז מצד אחד יש חוקים לוגיים שהחוקים האלה לא יכולים שלא להתקיים. למשל, אם קבוע שריבוע הוא מרובע, אוקיי, זוויות ישרות, ארבע צלעות, הוא לא יכול להיות עגול. אם הוא יהיה עגול, הוא לא יהיה מרובע. זאת אומרת, אם משהו קבוע שהוא משהו מסוים, הוא לא יכול להיות משהו אחר. ולפי ההגדרה הזאת יש כל מיני חוקים לוגיים שמסבירים לך, אני מוכרח להיות בעולם, אחרת לא יהיה קיום. לא יהיה קיום, מה לעשות? החוקים האלה לא זקוקים לבורא, חברים. אבל מצד שני יש חוקים שהם לא היו מוכרחים להיות. מה הגבות האלה פה? אתה רוצה להגיד, זה היה מוכרח להיות ככה? תראה לי סיבה לוגית לחשוב שזה מוכרח להיות פה. למה? תראה לי סיבה לוגית למה השיער הזה צריך להיות שחור. או למה יש לי עין, אוקיי? ובפנים זה כמה צבעים. למה? אתם מבינים, ואני לא היחיד, יש מלא בני אדם שהם נראים פחות או יותר עם אותם מאפיינים. אתה מבין שאנחנו ביטוי של רצון. למה יש לי שיניים והן לבנות? ככה הוא רוצה, אוקיי? יש ישות שרוצה דברים. היא פשוט רוצה, היא בחרה, אני רוצה לעשות ככה וככה, אני רוצה לעשות ככה וככה, ואנחנו פשוט מגשימים אותם. הבנו? אז יש חוקים שהם לא מוכרחים להיות, ויש חוקים שהם מוכרחים להיות. החוקים שהם מוכרחים להיות, הם לא זקוקים לבורא. אבל החוקים שלא מוכרחים להיות, חוק, זה אומר, צריך להיות בן אדם. סתם דוגמה, צריך להיות קוף, צריך להיות חתולה. צריך שבן אדם יוליד בן אדם, שקופים יולידו קופים, שחתולות יולידו חתולות. כל החוקים האלה, אוקיי? יש בהם חוקים שהם לא מוכרחים להיות, והסיבה ההגיונית למה הם בכל זאת נמצאים, כי הם פשוט מקיימים רצון של מישהו, רצון של ישות כלשהי. אם יש לכם הסבר לוגי אחר, למה ייתכן שיש חוקים שהם לא מוכרחים להיות, אוקיי? בבקשה, תעלו תיאוריה. אם היא תהיה יותר הגיונית, נקבל אותה. עד שלא תביאו טענה הגיונית למה יש חוקים שלא מוכרחים להיות והם בכל זאת נמצאים, ויש חוקים שהם מוכרחים להיות, ויש מלא אופציות שהן יכולות להיות, והן יהיו הגיוניות, ולמרות זאת בעולם הזה הן לא מתקיימות, אוקיי? יש אפשרויות כאלה. אז אם לא תביאו טענה אחרת, אני פשוט אשאר בטענה שלי שיש ישות שככה היא רוצה, היא בחרה משהו מסוים, וזהו, והיא עושה מה שהיא רוצה בעצם. עד כאן חברים, נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.